היום אני אשחק עם סרט שיצא לי מביצה אגדית, ואולי גם עם מלודי, עם סקוויק ועם באז או מרפי, וגם אפשר ספייק. ומתחילים. נוקאוט. איפה הם? אוי, חשבתי שזה... איך הוא הרג? הבנתי איך הוא הרג אותי. שהם שניהם נגד אחד. אני אתחבא ואז אני אתקוף. קפוץ! מה? זה לא הוגן. כך. אוי לא, אמס מתקרבת. לא! כמעט. מה זה? במעקב אחריי? טוב. לא, עד שאני לא מנצח עם זה, אני מסרט שאני לא עובר לשחקן הבא. עכשיו אנחנו באים אליו. זה לא הוגן שאצלי בדינמייק. זה לא מה שעובד אצלו בדינמייק. זה לא הוגן. איזה צ'יטר. יאללה. איזה פצצות. מה, איך הם לא יכולים לפגוע בה? גם מקרוב, מה? למה הם לא יכלו קודם? לא יודע למה עשיתי את זה. שמים לא. ברחתי מהם. פום. הנה, זה אני שמתי את זה מהבטל פאס הישן. עוברים לשחקן הבא. מלודי, יאללה. לא יודע למה מלודי, כי לא הספקתי לפני זה לעשות סרטון לכם עם מלודי. זאת שהיה לי בלבול כזה. הנה, מתחילים. מה זה? ראיתי אותו מיליון פעם. יש את הבאבל הזאת. ראיתי אותה מיליון פעם את השם הזה. Oh no. רצים פום. היי. פום. מה אתה זורק לשם? תיק. הוא לא יכול להרוג את פם. הוא כבר פוצץ. הוא לא יכול לפוצץ. הנה, לפחות פוצץ מישהו. הנה. תודה. יאללה, פוצץ. מה זה? אני יכול להרוג אותו. פשוט לעשות לו וופ. הנה. איך הוא שחקן כוכב אם הוא אפילו לא עשה כלום? טוב, כלום. עוברים לשחקן הבא. מי אמרתי?
ספייק. ספייק פירו, יצא לי את ספייק פירו מכוכב אגדי. מי? יש ליאון וספייק בקבוצה. למה לא הבאתי חברים? הם יכולו לעזור לי. יש, איזי. לא את לרי ולורי, גם לי יש. יאללה, יורים. לפחות עזרתי להם קצת. נו, אתה בא בו. אוי, לא, לא. חשבתי שהוא עכשיו יהרוג. יש. מה? איך? טוב. נעבור באז. אחרי סקוויק. ואחרי זה... טוב, לא. מה, ריינג'ר? לחברים שלי גם יש את הריינג'ר. יש. נראה לי ננצח גם בקרב הזה. כי ג'ינו כזה גרוע. גרועים. מי? יש! אפילו לא ריינג'ר. באז, אחרי סקוויק מרפי, בוא נוסיף גם לארי ולורי. יאללה. מי זה יש? מה, איך הוא מנכ"ל? אנג'לו, אתה לא מנכ"ל ברול סטארס. יו. אוי פי. אתה תצליח. לא. אתה משם? הם באים משם. וגם אנג'לו. אז זה שבקבוצה שלנו. אתה אף פעם לא תהיה מנכ"ל ברול סטארס. בום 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 בום. אנג'לו. יאללה. רק אתה נשארת. או שרוצה כדי שאנחנו נפסיד. אתה לא מנכ"ל ברול סטארס? יש! שמים את זה. סקוויק! פיו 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 פיו. יש, הרגתי. לא שמתי לב. יואו, אתם כזה חלשים כדי לא. מה זה? טוב. עוברים
ואז עשיתי ספראוט. А что не стараешься на... זה לא חוג אצלך. הנה, ספראוט. לא, למה לא הלכת באבל? אם שמת לב כשקצת עצרתי, אל תשימו לב, זה סתם בכוונה לחצתי. אוי, לא, אלקנטלאו, אתה לא הורג אותי. מה זה הצלילים? עוד פעם מישהו רוסי משחק. הוא כזה גרוע. ושמים את הזה. כך. פיו. יותר לא תעברו. לא, הם עדיין יכולים. לא. כל תתה יחיד. טוב, הבנתי שספראוט חלש, אפילו אם אני שחקן. מר פי האחרון. מר פי, כי הוא מר פי. מה זה מר? אתה יודע מילה? מר פי. מיסטר פי. אפשר גם לקרוא לו ככה. לא. תוכנה, לא הספקתי. נכונה. לא תוכנה, נכונה. מה? איך יכולה ככה לראות בפעם אחת זה? יש. לא. הנה תוכנה. לאן אתה? הוא הלך. לא. עדיין התוכנה נשארה. מה זה היה? נו יאללה היום. יש. מה? טוב, ביי חברים, נתראה בסרטון הבא.